הסיסטם צריך לבוא עם הראש. מה רוצה? לא שמעתי. רגע. מוריי ורבותיי, אנחנו שבת לפני ימי בין המצרים. זה גבוה מדי, חבל, הכיסא לא. כיסא לא טוב? אך. בסדר, אבל מה אני אעשה? שמה? שבת לפני 17 בתמוז, ימי בין המצרים. נקרא בשבת פרשת בלק. בלק בן ציפור, זה אחד הרשעים שעמדו עלינו לחלותנו. עד כדי כך שהנביא אומר בשם השם, עמי, זכורנה מה יעץ בלק בן ציפור, ומענה אותו בלעם בן בעור. מה רצה בלק? רשע מרושע היה. הוא סבא שלנו. איך סבא? הרי הוא בא, ממנו יצאו, אחר כך היה עגלון מלך מואב, ומה יצא מבלק? אחר כך יצאו משם, רות באה ממואב, רות המואביה, ונעמה העמונית, מלך המשיח עתיד לבוא משם. הוא הרשע הזה, ראה את כל מה שעשו ישראל האמורי, היה סיחון, מלך חשבון, רשע גדול, שונא ישראל, מה עשה לו הקדוש ברוך הוא. אתם מכירים את הסיפור הזה שיש נשים מדליקות בליל ערב שבת, מדליקות נרות, מדליקות, שזה לא מנהג טוב של להדליק נרות, כי זה שבת, ואז לקראת שבת, לפעמים יש חס ושלום, מתפשט את האש, נהיה מדורה, צריכים חלילה לחלל שבת, לא טוב, נהג לא טוב. הייתה אישה אחת, הייתה מדליקה כל שבת 26 נרות. שאל אותה הבן שלה, למה את מדליקה 26 נרות? הרי לפי ההלכה, כמה מדליקים? שתי נרות. למה שתיים? למה שתי נרות? אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. מדרש תנחומה אומר, כל ענייני השבת כפולים. לחם משנה, שתי מנות בסעודה, צריך להכין שתי תבשילים. וכן על זה הדרך. כל סעודה וסעודה של שבת, שניים. צריך להכין. אז צריך להדליק שתי נרות, זה מה שצריך. יש נוהגים לפי הקבלה להדליק שבע נרות. אבל זה רק מקובלים. אנחנו מדליקים שתיים. אז היא הייתה מדליקה 26. שאל אותה הבן שלה, אמא, למה את מדליקה 26? אמרה לו, יש מזמור שאומרים אותו בשבת לפני ברוך שאמר. איך זה מתחיל? הודו אדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אמרה לו, יש שמה 26 פסוקים, אז היא מדליקה 24. אמר לה, אבל יש שם 26 פסוקים, למה את מדליקה 24? אמרה לו, מה? גם בשביל סיחון ועוג, שני הרשעים האלה, אני אדליק להם נרות, אני מדליקה נרות על כל פסוק. עכשיו, הם מסכנים, תמימים, חושבים שצריך. קיצור הדברים, זה בלק רצה להרוג את ישראל. אומר הזוהר הקדוש, תדע שלא היה זמן שהיה עם ישראל נתון בסכנה כמו בזמן של בלק ובלעם. למה? בלק היה גדול בכישופים במעשה. לכן הוא שלח את זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם. זה הכי גרוע שעושים דלת מהכניסה, צריך לעשות דלת מאחורה, לא מהכניסה, מה לעשות?
יש בזה גם הלכה, שבונים בית הכנסת, צריך לשאול רב איך בונים ואיך זה, לא את הארכיטקט. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברך. נשאיר את הדלת פתוחה, כל רגע נפתעת, נסגרת, נשאיר אותה פתוחה וגמרנו. כל רגע אחד בא, פותח. המקום הזה היה... הנה, יש לך כיסא, אליהו הנביא, אליהו הנביא יושב פה. בוא. כן, בראבו, טוב מאוד. שלא יהיה לו מקום, יושב שם. קיצור, זה בלק, רצה, חס ושלום, לגמור עם עם ישראל. ומה עשה? שמים בידם. אומר הזוהר שהיה לו ביד, היה יכול במעשה, אבל בדיבור לא היה שווה. בלעם הרשע, שמש שם ירכב, היה כוחו בדיבור. הוא אומר לו, כי ידעתי את אשר תברך יבורך, ואשר תאור יואר. אז הוא שלח את הזקנים שלו, חכמים שלו, הקדים וכל השכים שלו, עם קסמים. עכשיו שכל מה שמשה רבנו עושה חס ושלום, זה מעשה קוסמות. כמו שיש היום טיפשים, חושבים שרב, התפקיד של רב זה לעשות סגולות. ולא יודעים הטיפשים, תקשיב לי, ולא יודעים הטיפשים שרב זה אחד שלומד תורה. תראו מרן הרב עובדיה, איך הגיע ללימוד תורה? טרח כל ימיו, מילדות, עד זקנותו. עד כדי כך כשהיה חולה, לפני פטירתו אמר, אם הוא לא יכול ללמוד, הוא לא רוצה לחיות. הרב אלישיב, איך זכה להיות גדול בתורה? היה לומד תורה יומה ולילה. יום אחד סיפרתי את זה בשיעור לפני שבוע. ילד, לא להסתובב פה, אני מבקש. תפסיקו להסתובב, לשבת במקום אחד. בית הכנסת צריך להיכנס באימה או ביראה, ברטט ובזיע. מחילה. צריך להוכיח על זה. בקיצור הדברים, אז יום אחד היה חג שבועות, הייתי צריך לשאלה דחופה מאוד בהלכה, לפני יותר מ-50 שנה. ואמרתי, איפה אני אלך? אלך לרב אלישיב, הוא גר במאה שערים. אבל שלא אפריע לו, עכשיו אחרי הלימוד כל הלילה, בטח הלך לנוח, לישון, כולם הולכים ישנים. הלכתי ברחוב, אין נפש חיה. כולם גמרו את התפילה, הלכו לבית לאכול ולישון. עליתי, הלכתי עד בית הכנסת ששם הוא היה לומד. אמרתי, אולי אני אמצא שם מישהו, ואני אשאל אותו אם אפשר ללכת לבית של הרב, אם ידוע לו איפה הרב נמצא. הכנסתי שם, אני שומע קולות, מישהו לומד, באיזה חשק, באיזה התלהבות. קולי קולות, והם ניגונים. אמרתי, אני אעלה, אני אפריע לו, כאיזה מסכן לומד, אני אפריע לו באמצע הלימוד. אבל מה אני אעשה? יש לי שאלה דחופה, צריך לדעת אותה מעכשיו לעכשיו, ואין רב שיעלה לי עכשיו. עליתי למעלה, אני רואה זה הוא בעצמו. היה יושב לומד גמרא, בחשק גדול, זקן, ולומד באיזה התלהבות. באיזה, בגיל 70 היה, באיזה התלהבות לומד, באיזה חשק ובניגונים. יום חג השבועות, ראה אותי ומכיר אותי, הפסיק. ואז שאלתי אותו את השאלה, ענה לי, סיים, כל הפרטים, סיים, זהו. והלכתי, יצאתי משם משתומם. עד היום אני, אמר לכם את האמת, לא מפסיק להתפעל מהעוצמה הזאת. אז אנשים חושבים שבא אחד, עושה את עצמו מקובל, קשר לו איזה מטפחת על הראש, עשו אותו בבא, והוא נהיה, עושה סגולות, כמו בלק שלח את הקסמים בידם.
הם מה חשבו? שחס ושלום משה רבנו מתעסק בכשפים. אז הם יעשו כשפים יותר מבינו וינצחו אותו. אבל הם לא יודעים שמשה רבנו הגיע למה שהגיע, ישב בהר 40 יום ו-40 לילה עם הקדוש ברוך הוא ולמד תורה. לחם לא אכל ומים לא שתה. זו הגמרא אומרת, רבי יוחנן היה גר בצפון בזמן שהחריבו הרומאים יימח שמם את בית המקדש. אז בירושלים הייתה חרבה, לא היה יישוב, הגלו את כולם. אז היה בצפון. בדרך יום אחד ירד מהצפון, אזור צפת, לכיוון טבריה. כל הדרך היה הולך, נו, די, תתחילו לי, אני אלך, גמרנו. לא ככה, מהינה. לא, אי אפשר, הפרעות, כל הזמן יש הפרעות. מהינה. קיצור הדברים, זה, איפה אני הייתי? משה רבנו ישב בהר 40 יום ו-40 לילה עם הקדוש ברוך הוא, נכון? לחם לא אכל ומים לא שתה, וישב ללמוד תורה מפי השם יתברך, ואז זכה להיות משה. הגיע לאן שהגיע. ולכן נקרא איש האלוהים. כמרה שואלת, אם איש למה אלוהים? אם אלוהים למה איש? אלוהים זה גם מלאך. אלוהים זה לא רק הקדוש ברוך הוא, זה גם דיין נקרא אלוהים, אלוהים לא תקלל ונשיא בעמך לא טהור, וכן אשר השירון אלוהים לשלם שיניים לרעהו. אז אלוהים זה איש בעל שלטון, אדם בעל תפקיד ציבורי נקרא אלוהים. אז הוא משה רבנו עליו השלום שואל את הגמרא, אם איש למה אלוהים? אם אלוהים למה איש? אלא תרצה הגמרא, מחציו ולמעלה אלוהים היה מלאך, מחציו ולמטה מהבטן והרגליים איש. זאת אומרת, משה רבנו לא היה במדרגת אדם, הגיע למדרגת מלאך. לכן היה שם מסווה על פניו ולא היה אפשר לדבר איתו. פני משה כפני חמה, זה לא גוזמה. כמרה אומרת, זה היה ממש כך, כמו השמש, אתה יכול להסתכל על השמש, אף אחד לא יכול. אז הוא היה שם מסווה ומדבר עם ישראל, כמו שהפסוק אומר. אז זה זכה משה רבנו, פני יהושע כפני לבנה. ככה היה משה רבנו. אז אדם לא סתם מגיע ללימוד תורה, להיות רב, להיות גדול בתורה, אלא אם כן עמל בתורה יומם ולילה, אז מגיע לאן שמגיע. בלעם הרשע היה כוחו בדיבור, היה מקלל, כמו שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, למה היה? הוא אמר, מה יקוב לא כבו אל, ומה יזרום לא זעם אדוני. מה הוא רצה לומר? באותם ימים שהיה בלעם אצל בלק ובא לעשות נגד ישראל מלחמה בכשפים, בכל מיני כוחות טומאה, מה שניסה בלעם לעשות לא הצליח. למה? אומר הזוהר, כי הקדוש ברוך הוא לא זז מעם ישראל אפילו רגע, והשכינה הייתה שם. אז הקדוש ברוך הוא נקרא אבא שלנו, והשכינה נקראת אימא שלנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אבא ואימא יש להם בן שהם מפחדים עליו בעין הרע, או מפחדים עליו שהוא חולה וכדומה, שני ההורים ישמרו עליו, הם עומדים לידו, אף אחד לא יכול להזיק לו, כי אבא ואימא לידו שומרים עליו. ככה היה משה רבנו עליו השלום, היה עם ישראל, היה הקדוש ברוך הוא כל אותם ימים, לא זז מעם ישראל אפילו רגע. למה? בלעם היה מסוכן, רשע. הוא חשב, עשה שלום, תקלל את ישראל. מה היה עושה? אומרת הגמרא,
הוא ידע שהקדוש ברוך הוא כל יום, כתוב בפסוק, ואל זועם בכל יום. כמה הזעם של השם? אומרת הגמרא, רגע. כמה זה רגע? שאלת הגמרא, אומרת רגע כממרא. כמה לוקח זמן להגיד רגע? זה הזמן. אז איך ידע? הוא ידע לכוון את השעה. ידע לכוון את השעה, ובכל אותם ימים, הקדוש ברוך הוא לא זעם. כי אוי ואבוי היה אם היה זועם בשעת זעם, היה אומר. שואל התוספות, מה היה אומר? מה היה יכול להגיד ברגע אחד? רגע. היה אומר, כלם. והקדוש ברוך הוא הפיח את הכללה לברכה, שנאמר, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כאבך אדוני אלוהיך. מה עשה מכלם? מלך. לכן אמר, ויהי בשרון מלך, מתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. אז היה בלעם, רצה לעשות רשע, רשע. אומר הזוהר עליו, למה שמו בלעם? בלע עם. יש לו עין מן מעמלק, בל, הוא היה בבבל. למה שמה בבל? בה היה עבודה זרה שקוראים לה בל. כמו שהנביא אומר, קרא בל, קרא סנבו. זה בל, בבל, בתוכה יש בל. זה בל מבלעם. ועין מהם מעמלק. בלק היה לו בית ולמד קוף מעמלק. אז תראו, תחברו, מחבר, עמלק, אומר, זה הזוהר אומר, לא אני אמרתי. זוהר כותב שחצי עמלק היה בבלעם, חצי עמלק היה בבלק. והוא רצה, אמר, שניהם ביחד, מי יודע מה יעשו. לכן הוא צועק, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. מה הוא רצה לומר? אחריתו של עמלק עובד. מה זה אחריתו? עמלק, איך כותבים עמלק? עין מם למד קוף. עין, עין מם, עכשיו אם תיקח את לוי שהוא היה ראש השבט, זה עוד למד. הבן של לוי, מה קראו לו? הקהת. אמרם וקהת היה, נכון? גרשון, קהת ומררי, קהת. הבן של קהת קראו לו אמרם. הבן של אמרם, משה, ראשי תיבות עמלק. עין זה אמרם. מם, משה. למד, לוי. קוף, קהת. אז הוא אומר, ראשית גויים, עמלק. ראשי תיבות יוצא עמלק, אז הוא רצה להתגבר עלינו, אבל ואחריתו עדי עובד. מה יש שם בסופו? אמרם בסופו יש מם, לוי בסופו יש יוד, אחר כך כהת בסופו תף, משה בסופו ה, יוצא מיתה. אמרם, לוי, זה הסדר, אמרם, לוי, מם יוד, אחר כך כהת תו, כן, אחר כך משה, חיל אמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. ולמה לא יכל עלינו? בלק אומר לו, תקלל אותם, אומר, אני לא יכול לקלל אותם. הקדוש ברוך הוא אסר עליי. אמר לו, טוב, תקלל את כל האומות, נגיד כל המזרח התיכון, וחס ושלום גם ישראל בכלל. אמר לו, אי אפשר. למה? אמר לו, אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מה עם לבדד? אומרת הגמרא. אמר לו, ישראל שונים מאומות העולם. רבותיי, תראו, זה מה שרוצים ממשלת הרשע הזאת שקמה. רוצים לעקור את התורה ולעקור אותנו מהקדוש ברוך הוא. אנחנו שונים מאומות העולם, והם רוצים לעשות מדינת כל אזרחיה. אנחנו שונים, הבית שלנו יש לו מזוזה. איך אתה יודע איזה בית של יהודי? אתה רואה מזוזה בפתח? זה בית של יהודי. תלך לחברון העתיקה. יש הרבה בתים שהערבים גנבו אותם מאיתנו. איך אתה יודע שהבית הזה גר יהודי?
אתה רואה סימן של מזוזה בפתח, תדע, זה בית של יהודים היה. אז אנחנו שונים בבתים, שונים בבגדים. יש לנו ציציות. גוי אין לו ציצית. לנו יש תפילין, לגוי אין תפילין. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. אנחנו באים לאכול, נוטלים ידיים. גוי לא נוטל ידיים. מעשה בגמרא, מעשה ברכות, בזמן שהרומאים גזרו שיאכלו חזיר. מה היה? אז היה אחד, היה לו אכסניה, היה עושה מסעדה, מאכיל אנשים. מה היה עושה? היה שם לחם, והיה רואה, מי שבא, נוטל ידיים קודם, יודע, זה יהודי. מי שלא נוטל ידיים, אומר, זה לא יהודי. הגיע יהודי, אחד אומר את הגמרא, והוא היה מזלזל בנטילת ידיים. לא נטל ידיו, ישב לאכול, ושם לו בשר חזיר. כשגמר לאכול, אבל האוכל היה טעים. אמר לו, כן, זה היה חזיר משובח. גידלתי אותו מיום, עשיתי לו יום הולדת כל שנה. היה יום הולדת בגיל 3, שעדתי אותו לכבודך. מה, בשר חזיר, אני יהודי. אמר לו, אז אם אתה יהודי, למה נטלת ידיים? מכאן הגמרא אומרת, מים ראשונים האכילו דבר אחר. דבר אחר זה חזיר. אז ככה אדם צריך להיזהר להיות שונה, אני יהודי. תראו, רבי עקיבא עליו השלום, שהיה בבית הסוהר. גמרא מספרת עליו בירושלמי, שהיה בגיל 120, חי כמו משה רבנו. ביום האחרון שלו, ערב כיפור, היה רבי יהושע גרסי הולך אליו כל יום, מבקר אותו, ומביא לו מים ליטול ידיים ולשתות. אין, בכלא לא נותנים כלום. היה הוא מביא לו אוכל ומים, והביא לו את האוכל, היה ערב כיפור. אמר לו, כבודו, בא להיכנס, באותו היום, מה עשה שומר בית האסורים? אומרת הגמרא, תפס אותו, אמר לו, היום ממך מרובים, רשע, רשע עם מח שמו וזכרו. אומר לו, יש לך הרבה מים, שמלח תור בית האסורים, אתה רוצה, אתה שופך מים כדי לפתוח, לחפור מנהרה, עוד אז היה מנהרות. שפך חציים ונתן לו חציים. נכנס רבי יהושע גרסי לרבי עקיבא, שם לו את האוכל על השולחן והביא לו את המים. אמר לו, איך אני אקח מים? איך אני אוכל? לשתות לא מספיק. אז גם אתה רוצה שאני אטול ידיים? אמר לו, טוב, אבל זה, ככה היה המעשה. אז זה שעת הדחק. אפשר, יעטוף את הידיים היום אם זה יקרה למישהו. אגיד, אני עוטף את הידיים ממגבת, אני אוכל במגבת, עושים כפפות, כל מיני תירוצים. אבל רבי עקיבא לא הסכים. ולא אכל רבי עקיבא. השאיר את האוכל ולא נגע בו. אמר רבי יהושע, אבל זה סכנה, תאכל. אמר לו, תדע מי שמזלזל בנטילת ידיים, נעקר מן העולם. שמעו חכמים בדבר, סיפר להם את זה רבי יהושע הגרסי, אמרו, מה בזקנותו כך, בצעירותו על אחת כמה וכמה, ומה בבית האסורים כך, שלא בבית האסורים על אחת כמה וכמה. ואז לא אכל רבי עקיבא. למחרת הוציאו אותו להריגה, את רבי עקיבא, הרגו אותו, יום הכיפורים. היה יום ההולדת שלו בגיל 120. ובאותו יום נולד בשעה שהוא נהרג רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. תמיד הקדוש ברוך הוא עושה אחד נגד השני. עד שלא שקעה שמשו של משה, זרחה שמשו של יהושע בן נון. עד שלא שקעה שמשו של עלי, זרחה שמשו של שמואל הרמתי. לא שקעה שמשו של רבי עקיבא, בא במקומו רבי יהודה הנשיא.
אומנם חיכו עד שיגדל ויהיה גדול בתורה, אבל הם לא יכולים עלינו. אז תראו כמה נטילת ידיים הוא חשוב. לכן אומר בלעם, אני לא יכול על יהודים. הם נוטלים ידיים, גם הם אוכלים רק כשר, אוכלים מעושר, אוכלים חלק, לא אוכלים מה שבא ליד. אחרי זה אמר לו, גם בגוף הם שונים, יש להם ברית מילה, הם אין להם מילה. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מה זה אין עם לבדד ישכון? אומר המדרש, דבר פלא פלאים. ידוע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך ברא אותו? בדיבור. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוהים יהי רקיע, ויהי רקיע. ויאמר אלוהים יהי מאורות. מה שאמר תדשי הארץ, הכל בדיבור. בדבר אדוני שמיים נעשו, ורוח פיו כל צבעם. אבל האותיות, אומר הרמ"ק, היה מקובל גדול, רבו של רבנו ארי, רבנו משה קורדבירו, זכותו תגן עלינו. כותב הרמ"ק, תדע, הוא בכף ג' תמוז הפטירה שלו, עוד שבוע בשבת הבאה. השבת זה רבנו חיים מבן עטר. שבת שאחרי, רבנו משה קורדבירו, חי לפני 500 שנה, קבור בצפת, יד רבנו הארי. אז הוא אומר ש... מה היה שם? איפה היינו? ברמק, נו, באיזה עניין היינו? עם האותיות, איך? עם האותיות. האותיות, זכר המצוות, כן. אומר שהשם יתברך לקח את א' ב' וחיבר אותם, ועשה אבן, נהיה אבנים. עשה ברזל, נהיה ברזל. וכן זה הדרך. היה עשה אור, א' ו' ר', נהיה אור. אחר כך הכניס יוד בתוך האור, נהיה אוויר. וכן זה הדרך. הוא כל זה כותב, יש לו פירוש על ספר היצירה. ספר היצירה, כתב אותו אברהם אבינו. שם היסודות, מי שקורא את זה לא מבין כלום. קורא על 22 אותיות, 3 אותיות אמש, אחר כך 7 אותיות בגד כפרת, וכו' וכו' וכו'. אז הוא שואל, אומר הרמ"ק, יש באלף בית צורות שונות של הרכבה. אלף עם בית אב, אחר כך אלף מתחלף עם בית, אחר כך גימל, הבן זוג שלו דלת, גד, אחר כך הוא, הו, אחר כך זח, תן, אחר כך יח, יוד כף, וכן הלאה. תעשה כך, כל ה-22 אותיות, 11 זוגות. זה צורה אחת. צורה שנייה, עושה אייק בחר. א' זה 1, י' 10, קוף 100. וכן הלאה. צירף הקדוש ברוך הוא האותיות, וברא את העולם. כל מה שאתה רואה, גם אותנו, ברא אותנו באותיות. לכן אדם צריך להיזהר, מה יהיה הסוף עם הילדים? כל הזמן הולכים ובאים, הולכים ובאים. זה אי אפשר ללמוד ככה, אי אפשר, בפרט שהפתח נמצא פה. פעם הבאה אני רוצה לבוא, יהיה פתח מהצד השני, לא ככה, תסלחו לי. לא, אל תירוצים אין, צריך ללמוד תורה ביישוב דעת, סליחה. בתפילה אי אפשר להתפלל כך גם, אסור. ככה לא מתפללים, תסלח לי, זה לא נכון לעשות ככה. וגם הם נכנסים ויוצאים. למה הם נכנסים ויוצאים? מי שרוצה ללכת, שילך, אבל לא שיכנסו ויצאו כל הזמן. מחילה. הקיצור, זה מפריע, זה מבלבל. אז הקיצור, הוא לקח אותיות וחיבר אותן. אחר כך חיבר את האות הראשונה עם האחרונה. את בש, א' עם ת', ב' עם ש', ג' עם ר', וכן הלאה. ומתחלפות. אחר כך איך עשה? לקח את הבודדות, חיבר אותם יחד. א' עם ת', כמה נהיה? כמה הגימטריה? עשר. ב' עם ח', 10. ג' עם זן? 10. ד' וו'? 10. ה'?
אין לה בן זוג. בודדה. עוד ה' בודדת. אחר כך בוא נלך לעשיריות. יוד וצדי, 100, נכון? כף ופה, כמה יוצא? 100. למד ועין? 100. מן וסמך? 100. נשארה נון? לבד, אין לה בן זוג. אז יצא עוד ה' אין לה בן זוג, עוד נון אין לה בן זוג. הן, הן עם לבדה נשכון, זה אותיות שלנו. ה' ונון. ה' ונון אומר הן עם לבדה נשכון. לא, בגויים לא התחשם. אתה רוצה לספור אותם עם הגויים? לא שייך. אנחנו שונים מהם. שמעשה רבן יוסף חיים הביא אותו. מה היה מלך? המלך הזה היו לו שלושה בנים. למלך. שלושה בנים. והיה לו יועץ, חכם יהודי גדול בספרד, לפני 600 שנה, 700. היה יהודי חכם מאוד נבון, נותן לו עיצות למלך כל פעם. יום אחד, המלך רצה לבחון את הבנים שלו, הזכין כבר, שמה יהיה אחר כך, הבנים ירצו, ירשו אותו, מה הם יעשו? יום אחד דיבר עם הבן הגדול, אמר לו, מה אתה אומר על היהודים והרב של היהודים? הוא נותן לי עיצות, הוא טוב, הוא בסדר, נראה בעיניך, נראה לך. אמר לו, לא, אם אתה היית מלך, מה היית עושה לו? אמר לו, הייתי שוחט אותו. תולה אותו. טוב, שמע את זה המלך, כאב לו, כי הוא מכיר את הרב, שהוא אדם צדיק. אחר כך, אחרי שבוע, קרא לבן השני, שאל אותו, מה אתה אומר על, על הרב? מה זה? אם אתה היית מלך, מה היית עושה לו? אמר לו, אני הייתי שם אותו בבית הסוהר כל החיים שלו. מלך היה בצער גדול, שני בנים ככה מדברים נגד הרב, על מה? והוא כל היום יודע שהרב עושה לו טובות, הציל אותו ממוות כמה פעמים, נתן לו עצות טובות, הזהיר אותו מכל מיני עריות, דובים, שמה זה הפוליטיקאים יותר גרועים מדובים ועריות, אתם רואים אותם. קיצור, גם לפי השמות שלהם, אתה רואה בר מינן, כל אחד איזה שם, רוח שערה והוא. ענן גדול ויש מתלקחת, בר מינן, שם ישמור ויציל שלא ייפול בידיהם. קיצור הדברים, הלך לרב, הרב ראה אותו עצוב, למה אדוני המלך עצוב? אמר לו, מה אני אגיד לך? אמר לו, תספר לי, כתוב דאגה בלב איש ישיחנה. אמר לו, שאלתי את הבן הגדול, אמר, צריך להרוג את הרב, לתלות אותו. שאלתי את הבן השני, אמר לי, צריך לשים אותו בית הסוהר, מאסר עולם. אמר, לא זה השורש. כל אחד לפי השורש שלו. מה זה השורש? אמר, אני אומר לך, זה השורש. זה השורש שלו וזה השורש שלו. טוב, הלך המלך, אמר, הרב לא רוצה לגלות לי, נראה, נבדוק. אחרי שבוע, שאלת הבן השלישי. אמר לו, מה אתה אומר על המלך, על, על הרב? אני מתייעץ איתו, והוא עוזר לי. החיים שלך אמרו עליו כך וכך וכך. מה אתה אומר עליו? אמר לו, זה רב צדיק, ישר, נאמן. תכנס, נו, למה אתה עומד בחוץ? נו, מה אתה עושה, תנועות? מה? אמר לו, ישר, נאמן, צדיק, חסיד. אמר לו, לא, אבל אחים שלך אומרים, אחד אמר להרוג אותו. אה, חס וחלילה. אדם קדוש זה, אל תיגע בו. והוא אמר שצריך לשים אותו בכלא. אומר, לא. אז אמר לו, טוב, הוא תמשיך איתו, אל תעזוב אותו. הלך בחורת שמח, מספר לחכם. אמר לו, זה השורש. אמר לו, שלוש פעמים אמרת לי השורש, מה אתה מתכוון? בסוף אמר כנראה הוא מתכוון מה השורש שלו. הלך יום אחד אצל המלכה בערב,
הוציא את החרב, אמר לו, תקשיבי, הוא נשבע בחרב הזו, ולא אצלם הכל, הדין שלהם בסף, ככה הם אומרים בערבית, דין מרמד בסף. אז אמר לה, תגידי את האמת, מאיפה הילדים האלה יצאו? אמרה לו, תבטיח לי שלא תעשה לי כלום, תבטיח לה. אמר לו, הראשון, ראיתי שאתה לא יכול להביא ילדים, והביאו לך רופאים וכדומה, טיפלו וזה, הבאתי לך, הבאתי אותו מהתליין, משר המוציא להורג, היה שר מיוחד שמוציא להורג. אז הוא, השר המוציא להורג, הביא את הבן הזה, זהו אבא שלו ולא המלך. אמר לה, טוב, והשני מאיפה? אמר לו, זה שר ראש השבס, שר בית האסורים. מקום אשר אסירי המלך שם אסורים. אמר לו, טוב, אני הבטחתי שאני לא אעשה לך כלום. עכשיו תגידי לי, זה השלישי מאיפה? אבל תגידי את האמת. אמרה לו, היא נשבעת עכשיו שזה רק ממך וממך. זה השלישי, אתה התרפאת, הבאתי אותו ממך. אומר רבנו יוסף חיים, אתה רואה? זה השורש. בא לרב, אמר לו, עכשיו הבנתי, השורש. הוא השורש שלו מוציא להורג, אומר, תהרוג אותו. הוא השורש שלו בית האסורים, שים אותו בכלא. הוא זה השורש שלו, המלך, שהוא איש טוב, איש חסד, מכלכל חיים בחסד. אז זה יצא השורש. אומר ככה עם ישראל, תראו כמה השורש שלנו קדוש. אנחנו באנו בני אברהם, יצחק, יעקב, לא צריכים לפחד משום דבר, כלום. מי את ותראי מאנוש ימות, ומבן אדם חצי רינתן, להאמין בשם ולפתוח בו, ושבוטח בו, ינצל. אז אומר, הן עם, הן, זה אותיות בודדות, אל הבן זוג. נון, אין הבן זוג. לבדד ישכון, בדד, כמה יוצא בדד? בדלת, דלת, עשר, עשרה, כל בעשרה, שכינה שריה, הקדוש ברוך הוא שם. ואם אין, אומר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. הגמרא אומרת, כמה צריך להיזהר בזה. אז זה השורש. אין עם לבדת, וגם אם תספור גם את הלמד, כמה יצא ביחד? 40. זה 40 יום שמשה רבנו ישב בהר לבד עם הקדוש ברוך הוא, לחם לא אכל ומים לא שתה. אין עם לבדת ישכון, ובגויים לא התחשב, אי אפשר לספור אותנו עם הגויים. לכן, תמיד שעם ישראל חס ושלום ניסו להתבולל, היו בכמה דורות, השם ישמו. תראה, דווקא אז התחילו איתנו הגויים. ככה היה בספרד. התחילו אז, לפני 500 שנה, להתחבר עם האומות, להתערב איתם במלכות. ראו שיש רבנים, הרבנים היה משהו אחר, זה היה צורך גזרת מלכות, אז היו קשורים עם הממשלה. אז אלה גם התחילו להתחבר עם גויים, כל אחד חיבר גוי. בסוף מה עשו? גזרו עליהם. או שישתמדו, ימירו את דתם, או שחס ושלום יהרגו. היה 500,000 יהודים בעיר טולדו, בספרד. 500,000. 200,000 נהרגו ונטבחו. האינקוויזיציה הספרדית, מה שעשו להם שם. 300,000 יצאו בגולה. לאן הגיעו? רובם הגיעו למרוקו, לגיברלטר. לכן עד היום יש מרוקו הספרדית, אלה יהודים שנשארו מספרד עם המנהגים של ספרד. תראו, יש לפעמים בחומשים, בסוף החומש יש שם הפטרה. אז יש הפטרה כמנהג הספרדים, ויש כמנהג האשכנזים.
לפעמים תראו כמנהג האיטליאנים. מי אלה איטליאנים? יש במרן הבית יוסף מביא חכמי טוליטולה. מי זה טוליטולה? זה האיטליאנים. זה טולדו. השם שלה הקודם היה טוליטולה. היו גאוני ישראל. ומה קרה להם? בזמנו שהעזרא הסופר בא לבנות בית שני, הזמין את חכמי טוליטולה, אמר להם, בואו, תעלו לארץ, אתן לכם שיכונים, בתים, נבנה לכם. אמרו לו, אם אתה מבטיח לנו שלא יחרב בית המקדש ולא נצא עוד פעם בגולה, אנחנו באים. אמר להם, אני לא יכול להבטיח. למה? כי בית המקדש נבנה על ידי בשר ודם, נחרב על ידי בשר ודם. בית ראשון בנה אותו שלמה, חרב אותו נבוכדנצר. בית שני בנה אותו עזרא, חרב אותו טיטוס הרשע. מה שמם וזכרם. אבל בית שלישי יבנה אותו הקדוש ברוך הוא. בנה אותו כבר, מחכה. אנחנו אומרים בסוף העמידה, תראו את ההבדל בינינו, חכמי אשכנז אומרים, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיבנה, אפילו ברדיו שרים, שיבנה בית המקדש, שיבנה. במהרה, אנחנו לא אומרים כך. אנחנו אומרים שתבנה, תראו בסידורים, שתבנה. למה? הזוהר אומר, יזהר לומר שתבנה. אני לא רוצה שיבנה על ידי בשר ודם, אלא אתה בונה אותו. הפסוק אומר, בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל יכנס. יש לנו חתימה בתפילה, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. אתה השם בונה ירושלים. גם בברכת המזון, ברוך אתה השם, ותבנה ירושלים אל הקודש מרה בימינו. ברוך אתה השם, בונה ירושלים. הוא יבנה אותו, וכשהוא בונה אותו, לא יחרב לעולם. זה בית שלישי. אז הם נשארו שם, אמרו לו, אתה תשב, לעזרא הסופר, אתה תשב בירושלים הגדולה, ואנחנו נשאר בירושלים הקטנה. היה טולדו, נקראת ירושלים, כי היה מלא גדולי העולם שם. אחר כך, בסוף גם כן גלו משם. לא נשארו. דרמניה בסוף. לכן אין עם לבדד ישכון, בגויים לא יתחשב. עוד, בלעם אומר, זה מתחיל עם האשכנזים את התפילה, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. בלעם אומר, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. מה זה? כפול. טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. רבנו חיים בן עטר, שהפטירה שלו בשבת זו, תדעו, אנחנו צריכים להתפלל הרבה, לא חייבים ללכת את הקבר, הוא נמצא בכל מקום שלומדים, כך כתוב, כותב רבנו ארי, כשאדם לומד תורה של איזה צדיק או מספר בשבחו, הצדיק בא לשם ונמצא ושומע, ואפשר לבקש ממנו כאילו הוא בחיים. כי צדיקים במיתתם קוראים חיים. ושמו חיים גם, הבנו חיים בן עטר. תראו, בסוף כל פרשה אומר תורת חיים, מסיים במילה חיים, לנמוס את השם שלו. כי בנים לא היה לו. הוא נשא שתי נשים. נשה ראשונה הייתה עקרה, אחר כך נשא את השנייה. והן קבורות לידו, למרגל אותם. אז זה פעם היה חכם אשכנזי, כתב בספר שלו, שזו הייתה יבמה. לא, לא יבמה ולא כלום. היה לו אישה זקנה, ואחר כך נשא צעירה, גם כן לא הביא. הוא לא יכל להביא בנים. אז נפטר בן 48 שנה, וזרח כוכבו בכל העולם כולו, עוד בחייו. זה משהו מבהיל הרעיון. אז הוא עליו השלום מפרש. מה זה, מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אומר, יש שתי סוגים בעם ישראל. יש אחד שהוא בחינת יעקב, זה עקב. הוא בא לבית הכנסת משבת לשבת. בשבת אתה רואה אותו. יש כאלה, אתה רואה אותו בשבת, יום ראש השנה.
כמר רב חידה, כתוב פסוק, אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם כי כספו הוא. יום, אומר זה יום הכיפורים, או יומיים ראש השנה. זה בשביל כסף, בעל בית הכנסת. אומר בדרך הלצה, אנחנו כל חג מברכים שהחיינו, נכון? אפילו בפורים, מגילת אסתר שהחיינו, חנוכה, מדליקים נרות שהחיינו. בקידוש, כל חג שהחיינו. ביום כיפור אין קידוש. מברכים שהחיינו, איפה? בבית הכנסת. אומר למה? אז פשט, הגמרא אומרת, זה בשביל שזכינו לחיות, והנה הגיע יום כיפור. אבל הרב חידה כותב בדרך הלצה, אומר שהיינו, יש הרבה אנשים חדשים שלא ראיתי אותם שנה שלמה. וכתוב בהלכה, אם לא ראה את חברו 30 יום, לברך עליו שהיינו. אומר לכם, מברכים שהיינו, לצאת ידי חובה של שהיינו. אז הוא בא, גם טוב, גם טוב, שיבוא. אנחנו נקבל אותו, עד רבה. גמרא מסכת כריתות אומרת, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינה תענית. מאיפה למדנו? מהחלבנה. בקטורת יש 11 סמנים. אז תספור אותם, הצורים והציפורים והחלבנה והלבונה. חלבנה ריחה רע. גמטריה שלה, המן. 95, חלבנה. אמר הקדוש ברוך הוא, תביא את החלבנה, תקטוש אותה עם שאר הסמנים, והיא תתהפך לטובה. ככה אנחנו עושים תענית, יום כיפור, מביאים גם את העבריינים להתפלל איתנו, והם שווים בתשובה. מה אכפת לך מה הוא יעשה מחר ומחרתיים? עכשיו הוא שב בתשובה, ושהוא מקבל אותו. אז מכניע את ליבו, מתפלל, אתם פלים פה ביום כיפור, אבל אין מקום, איפה כולם? יש אוויר? זה מתחת לבית כנסת, הרב, זה מתחת לבית כנסת. כן, טוב. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. בקיצור, אז יש לו שם, יש לו תירוצים על כל דבר. יש פה 20 בתי כנסיות. אז אומר עכשיו, אנחנו בבית הכנסת מביאים עבריין, גם כן, מביאים פושעי ישראל, ואז התפילה מתקבלת, עונה למעלה. אומר רבנו חיים בן עטר, זה מגיע לבית הכנסת רק בשבת, או שיש לו יורצייט, כמו שכתב הרב חידה. בגמרא יש מחלוקת שחרית, מנחה ערבית, כנגד מה? שמן דאמר כנגד תמידין. קורבן שחרית, תפילת שחרית כנגד קורבן של שחר. קורבן, תפילת מנחה כנגד קורבן של בן הערביים. ערבית זה איברים שנשרפים כל הלילה. איברים מובדרים שנשרפים כל הלילה. אבל יש חולק עליו, אומר לו, תפילות אבות תיקנו. אברהם תיקן שחרית, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. יצחק תיקן מנחה, שנאמר ויצחק בא מבו באר לחי רועי. ומה היה? ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעני כי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. יעקב תיקן תפילת ערבית. וילן שם כי באה שמש, ויקח ויפגע במקום, וילן שם. ואין פגיעה אלא תפילה, שנאמר, ואתה, אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תפגע בי. הפגיעה זה תפילה. יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. זה שם משהו, החשיך השמש, קיבה השמש, שעתיים קודם, ואז תיקן תפילת ערבית. אומר הרב חידה, לפעמים אתה רואה בן אדם בית הכנסת, והוא לא בא רק משיש לו יורצת, הוא בא, אתה יודע, יש לו יורצת של אבא שלו, או של אמא שלו. זה תפילות אבות תיקנו.
מתי הוא בא לבית הכנסת? שיש לו הרצאת יסוד. גם טוב, ברוך הבא. אנחנו נקבל אותו ובסבר פנים יפות. וככה תקרב אותו לאט לאט. תן לו לעלות את התורה וכו', וזה בסדר. אז אם כן, זה המענה של עם ישראל. אומר, אין מה טובו עליך יעקב. יש אדם, אצלו בית הכנסת זה כמו אוהל. אוהל, כמה יושבים באוהל? חצי שעה, שעה והולכים. אז זה גם כן, בא לבית הכנסת לשעה, שעתיים, יש שבת חתן או שבת בר מצווה, או שמה מקפידים, מחמיר על זה, וואי וואי וואי. וזה, יש אוכל, כולם באים. אז זה, מה טובו עליך יעקב, אבל יש בחינת ישראל, שר, ויהיה שר אל מלאך ויוחד, השון שררה. זה בא כל יום משכנותיך. אתה שואל, אתה בא דופק בדלת, איפה האדון אברהם? אומרת, זה בית הכנסת. איפה הוא? איפה יעקב? בית המדרש. אז הוא, הבית שלו, הכתובת שלו זה בבית הכנסת, הוא לא בבית. אז יש בחינת אהלך יעקב, יש בחינת משכנותיך ישראל. אומר עוד דבר, זה רבנו חיים בן עטר כתב, הפירוש הזה. זכותו תגן עלינו ועליכם. עוד פירוש, אומר יש, הוא, אתה רואה אותו בבית הכנסת, איזה איש נחמד, איזה אינטליגנט, איזה עדינות, איזה נימוסים, סליחה, תודה, בבקשה, בכבוד, קם לפניך ועומד. מלאך השם צבאות. אבל כשהוא הולך הביתה, וואי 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 וואי. רק הוא מגיע, תחילת הרחוב. רעש גדול וכולם בבית נכנסים לחדר הממד. צעקות וטוטוטה, הוא מחפש על מה לצעוק ומתנהג כמו השם ישמור. בא לאכול, לא נוטל ידיים, חצי נטילה, רבע נטילה, כן ברכה, בנעת ברכה, לא מברך. אומר לו, אתה תהיה כמו בבית הכנסת, כך תתנהג בבית. מה טוב הוא עליך יעקב, כמו שאתה בבית הכנסת, או עליך או אל השם, יושב שמה, יעקב, כך תהיה משכנותיך ישראל. תהיה גם בביתך, גם כן איש טוב ונוח ורגוע. תראו כמה, לפעמים יש נשים מתלוננות על הבעלים, שהם מתנהגים לא יפה. אז אני אומר להם, הוא הולך לשיעור, לא היום הוא לא הלך. יום שהוא לא הולך, כמו משוגע בבית. אבל כשהוא הולך לשיעור תורה, חוזר רגוע, אין יצר הרע, אין סטן ואין פגע רע. אין גם חולי, אין שום דבר, אין מכאובים. יש עליו השלום, היה הרב שלום משש, הכרתם אותו, שמעתם עליו. היה הרב של ירושלים. זכותו תגן עלינו. נפטר קרוב לגיל 100. אני הייתי אצלו בבית חודשיים לפני שנפטר. אז דיברנו, באתי לשאול כמה דברים, התייעץ איתו. הוא סיפר לי, היה יושב זקן, יושב, כותב, היה לו תשובות בהלכה, הרב עובדיה שלח אליו, עובדיה היה עמוס, כל מיני, אז הרבה תיקים של נשים עגונות שלא יודעים איפה בא להם, או תיקים שיש בבתי הדין מכל הארץ. שיש שמה, ראו חשש ממזרות, דאו כך, אז הוא היה בודק ופוסק הלכות וכותב תשובה בהלכה. הכל נימוקים, והכל בראש שלו, זוכר, פותח ספרים, כותב, והיה מראה לי. היה שעה שלוש אחר הצהריים, אמר לי, אתה רואה אותי? אני מהבוקר רק עם כוס חלב. ככה היה. ועוד לא יכול לאכול, הוא מתוח לכתוב, לפתור כמה בעיות דחופות. אז ככה היה. אז הוא אמר לי חידוש, אמר בוא אני אגיד לך. יש בגמרא רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. בנו של רבי שמעון בר יוחאי היה תקיף. והוא מספר עליו שפעם אחת, זה בירושלמי מובא, הייתה אמא שלו אופה כיכרות לחם.
אז איזה לחם? לא של היום, ברמן וזה, זה לא טוב. הגמרא אומרת, מי שאוכל לחם לא אפוי, נהיה מוח, פטטה. למה? בפנים הכל בצק. ומה שהם אוכלים? אוכל חלה. מה אתה אוכל חלה? זה הכל בצק, לא אפוי. תן את זה לספרדי של פעם, יזרוק לך את זה בפנים, חוץ מכל. הכל פיתות או אשתנור, הכל אפוי. למה? הגמרא בהוריות אומרת, מסכת הוריות. מי שאוכל פת אפויה, מחכים. מי שאוכל פת לא אפויה, נהיה טיפש. לכן אלה שאוכלים לינצ'ס וכל מיני, אפילו הג'חנון, סליחה שאני אומר, יש הרבה, לא הג'חנון, הלחוך ועוד, זה הכל בצק, מה אתה אוכל בצק? תאכל לחם, המוציא לחם מן הארץ, לחם אפוי, אז זה אוכלים לחם אפוי, ומחכימים בתורה. אז הוא, עליו השלום, הרב משאש, היה רבי אלעזר, אני מספר רבי אלעזר, רבי אלעזר, גמרא אומרת, אמא שלו הייתה עופה בתנור לחם, ועופה, כיכר אחרי כיכר, 10 כיכרות, את כולם אכל. הוא היה בעל בשר, גמרא מספרת, בבבא מציעא, היה בעל בשר. שם בירושלמי מובא, שהוא אכל את כל 10 כיכרות תוך 30 דקות. עכשיו הגיעו אנשים, סוחרים, עם החמורים שלהם במסעות, היה ביניהם סכסוך, סכסוך כספי, תשאיר, סכסוך כספי, רבו. אז אמרו, למה נריב? בוא נלך לרבי שמעון בר יוחאי, נגיד לו, והוא יפסק לנו את ההלכה. אמר, בסדר. הלכו, הביאו איתם 10 חמורים היה להם, מלאים מסעות. שמו את 10 חמורים בפתח, ורואים את רבי אלעזר בחצר, שאמא שלו עופה לחם, והוא אוכל. הוא אומר, למה אתה מחלה את הממון של אבא שלך? הוא הסתכל עליהם, לא ענה להם. תרגז על מה אתם, אכפת לכם על חשבונכם, אני אוכל? אני אוכל משל אבא שלי. מה עשה? אחרי שהם עלו לאבא שלו לדבר איתו, ואז אמרו את הטענות שלהם, כל אחד אמר, מה עשה רבי אלעזר? לקח חמור חמור עם המסע, הגמרא מתארת. שם אותו על הגג. כל 10 חמורים עם המסעות, הוא הרים לבד, בלי מנוף, בלי כלום. שם אותם בגג. קיצור, אתה רואה פעם הבאה, תעשה לנו שיעור בגג. הקיצור, זה, אלה ירדו, גמרו את הדיון, מגיעים, רואים אין חמורים. מסתכלים, איפה החמור? עכשיו יש אחד, יש לו שריקות, הוא יודע לשרוק, יש להם שיחה עם החמור, הוא יודע איך לסיסמאות. שמיע סיסמה, פתאום שומע את החמורים מהגג צועקים, אתה מכיר את זה? בערב צועקים, אתם לכם אין, אנחנו בירושלים, וואי וואי, בלילה, בערב, משמרה ראשונה, חמור נוער. טוב, אז הם רואים את החמורים, מסתכלים על רבי אלעזר, הבינו שהוא עשה את זה. ענו לאבא שלו, אמרו לו, מה אנחנו עושים? תראה מה עשה הבן שלך. העלה את החמורים על הגג. אמר להם, אתם התעסקתם איתו? התחלתם איתו? היה לכם עסק איתו? אמרו לו, רק הערנו לו, ראינו אותו אוכל 10 כיכרות. אבל בסדר, אכל 10 כיכרות, העלה לכם 10 חמורים. אם היה יותר, היה אוכל עוד. אז אמר להם, תגידו לו שאני אמרתי ש... אז הוא ירד, ירדו, אמרו לו, אז הוריד להם את החמורים. עכשיו הגמרא מספרת עליו, שאחרי זה היה רומאים שלטו פה, והיה יהודים חוץ מאיתנו, מאיתכם, גנבים. אז הוא, מה עשה? הלך, והיה יודע, מי גנב היה רואה עליו. זה גנב, היה תופס אותו, מביא אותו למשטרה. באו חכמי ישראל, אמרו לו, עד מתי אתה מוסר עמו של אלוהינו להריגה? למה אז מי שהיה נתפס בגניבה, הורגים אותו, מורידים לו את הראש.
הוא אמר להם, קוצים אני מחלה מהכרם. ענו לו חכמים, יבוא בעל הכרם ויחלה קוצה מן הכרם, אתה אל תתעסק איתם. אז רבו איתו, אז הוא נהיה איתו בוג, אז הוא ישב בבית, בבית, ישב למד בבית. אמר לאשתו, אשתו הייתה אישה חכמה ועשירה. בזוהר מובא שביום הבר מצווה שלו הוא דרש דרשה גדולה. וכשסיים את הדרשה, כולם עמדו משתוממים, למה זה חידושים שלא שמעו אף פעם. תנאים! היה שם רבי יוסי ברבי שמעון בן דקוניה. שמע, אמר, בוא נגמור את ההילולה. עשית לו הילולה עכשיו, זה שמחה על הבר מצווה, בוא נעשה שמחת חתן וכלה. אמר לו, מה אתה אומר? אמר, כן, יש לי בת. אני אקח אותו חתן שלי. אמר, בסדר, נספור שבעה ימים, נכין אותה לחתונה. ורבי נעזר, בן בר מצווה, בשבוע התחתן. ועשו הילולה לרבי נעזר, איזה הילולה. אז, והיה תקיף גדול היה. אז היה, בקיצור, אז אשתו גם הייתה אישה חכמה ומיוחדת במינה גם, תקיפה. קיצור הדברים, מה כתוב שם בגמרא? שהוא ישב, שכב בעלייה, אז אמר, אולי אני עשיתי לא טוב שמסרתי גנבים למלכות, היה קורא לייסורים שיבואו עליו. הגמרא מספרת שבמשך כמה שנים היה כל הגוף שלו מלא פסעים ומוגלה, חוץ מכבודכם, מפריש. והיא הייתה עשירה אשתו, הייתה כל יום מחליפה 60 פעם ביום את הסדינים. הכל היה תחבושות ו... יום אחד, שומעת אותו, אומר בבוקר, בואו אחי, בואו רעי. למי הוא מדבר? הוא קורא לאיסורים שיבואו. סליחה, בערב הוא אמר, בואו אחי, בואו רעי. לפני השינה. בבוקר היה אומר לאיסורים, לכו, אני רוצה ללמוד תורה היום. אמר לו, זה אתה עושה את המחלות, אתה חולה ואני סובלת. חילית ממון של בית אבא. כל הכסף של אבא שלי הלך בגללך. לא רוצה לחיות איתך. עזבה אותו וברחה. נשאר רבי נעזר לבד בבית. יושב לומד, יושב לומד, והנה לא עבר שעה, שעתיים, הגיעו ספנים מיפו, הגיעו לגליל. באו ספנים והביאו מתנות וראו אותו חולה, אמרו מה זה, אנחנו יש לנו רופאים, היה איתם רופא. אמר כן, זה הרפואה שלו, לשים לו תאנים על, על האור, התאנה יש לה כמו חלב, זה מרפא את האור. אז הם היו בקיאים, שמו לו, והכינו לו מיני לפדה, גם 60 מיני מאכלים עשו לו, והתחלו לרפות אותו. עכשיו, בקראת הערב, אשתו שלחה את הבת שלה, תראי מה קורה עם אבא. טוב, הוא רואה אותה, אומר לה, בואי נא, ממרחק אביא לחמה. הקדוש ברוך הוא דאג לי, אל תגידו לאמא שלא תדאג, אני יש לי כעת מטפלים יותר טובים ממנה. מה היה הסיפור? הם היו הספנים בים, היו, ופתאום היה רגש הים עליהם, סוער, שערה בים. היה שערה, הם אמרו, ריבונו של עולם, עננו, לא עזר, עננו, עננו, עננו בזכות רבי נעזר. כבר אבא שלו נפטר, אז אמרו רבי נעזר. רק אמרו עננו בזכות רבי נעזר, הים שקט. אמרו אם ככה, אנחנו צריכים לבוא אליו הביתה, להחזיק לו טובה ולבקר אותו. אז באו לבקר אותו, רואים אותו חולה, לבד בבית. אז שאל אותי הרב משש, אומר, למה הוא היה אומר להם לייסורים בלילה, בואו
ובבוקר אומר להם תלכו. למה שיבואו? שילכו די. אומר, אלא, זה לא שהם היו באים והולכים. אדם שלומד תורה אומר, לא מרגיש שום כאב, לא מרגיש שום חולי, הוא גיבור כמו אריה. אבל בערב מפסיק ללמוד תורה, הולך לישון, מתחיל כל הגוף לכאוב. ואז הוא סיפר לי שגם הוא ככה. הוא אומר לי, תראה אותי, הוא יושב לומד כל היום וכותב תשובות בהלכה, לא מרגיש שום כאב, בריא כמו שור. רק בערב עולה למיטה, כל הכאבים באים. אומר, זה מי שלומד תורה, ייסורים בדלים ממנו. גם אנחנו עכשיו, עם כל המצב הזה במדינה, בארץ, בעולם, הנה עוד פעם קורונה, כן קורונה, אתה לא יודע, וריאציה הודית, תלך ההודית, מי יודע שלא יבוא פקיסטן, ילך פקיסטן, יבוא זרביסטן, גינם ייקח את כולם. מה לנו ולהם? ואנשים נוסעים לחוץ הארץ, מטיילים ומביאים מחלות. פה אתה רואה, ארץ ישראל, השם שומר עלינו. אלה הולכים לחוץ הארץ, טיפשים. שמה אין להם שמירה. יותר מזה, אתה יודע מה כתוב בזוהר? מי שיוצא לחוץ הארץ, המלאכים של ארץ ישראל עוזבים אותו. באים איתו שני מלאכים של חול. לכן יעקב אבינו מראה בסולם. והנה סולם מוצא לארצה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכים של ארץ ישראל עלו, מלאכים של חוץ הארץ ירדו. שחזר בסוף הפרשה, ויעקב הלך את דרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוהים. ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה. מה פירוש? הוא אומר, עכשיו אלה מלאכים של ארץ ישראל. אז תאר לך, אדם בארץ ישראל כל רגע, שני מלאכים שומרים עליו, זה ממינו וזה משמאלו. תגידו לי, איך אנחנו חיים פה בין כמה מיליארד וחצי מוסלמים מסביב? אם תיקח את כל המוסלמים שבהודו, בפקיסטן ובארצות ערב, יותר ממיליארד וחצי, עשיתי יום אחד חשבון, מיליארד וחצי. אם הם יבואו לכאן רק צעדה, יצעדו, חס ושלום, יישאר יהודי אחד. מי שומר עלינו? נכון, שיש צבא, יש, נכון. יש, הרמח"ל כותב, גם הרמב"ם כך כותב. כותב שהאדם צריך למגן את הבית שלו. צריך לשים מנעולים. מנעול רב הריח. ומי שיגיד, לא, אני משאיר את הדלת פתוחה, והשם שומר עליי, אומר, זה טיפש. הוא עצלן. אתה תעשה מה מוטל עליך, והקדוש ברוך הוא ישמור אותך. אז אנחנו צריכים, כך כותב הרמב״ם, צריך צבא, צריך מיגון, צריך חולה, צריך לקחת תרופות, צריך למגן את עצמו, חיסונים, והקדוש ברוך הוא ישמור, כן. אז אני צריך גם זה וגם זה. זה בעזרת השם, זכות רבנו חיים בן עטר עכשיו, שבוע זה שלו. זכותו תגן עלינו, בלל עלינו בשמיים, שאומר השם, די לצרותינו. גזור עליכם כולכם גזרות טובות. יבטל, אני מברך כעת את כל אחד ואחד מכם, כי אין לי כוח לברך באופן אישי. אבל זה ברכה אישית, אני מברך אתכם, מהלב. כל אחד ואחד מכם, שייתן לכם הקדוש ברוך הוא כל משאלות ליבכם לטובה ולברכה. ויצקו לבני סמיכה וחיי תווה ומזוני רוויחה שלכם כסף בשפע, ברכה והצלחה. וכל המארגנים פה בית הכנסת, סליחה אם אני התנהגתי איתכם קצת, זה היה בבדיחותה, במילתת בבדיחותה. אז השם מברך אתכם. נראה אתכם בקרוב, כולנו ניפגש בבית המקדש. והצום הזה יתבטל, ויהיה לששון ושמחה, והאמת והשלום אהבו. אני ארביץ את מישהו? יש ספרים בחוץ. מה, מה? יש נשים שם שהגיעו לזיווג. מה הוא אומר? זיווג. מי שצריך זיווג, ימציא לו זיווג, אל תדאג. ובנים, ובנות, וחיים טובים. אמן.
רבותיי, יש ספרים בחוץ, סידורים גם הגיעו. וסידורים גם כן של שבת, יצא חדש סידור לשבת עם הרבה מנהגים והלכות, כדאי מאוד, ובזה תעזרו לנו שנוכל להדפיס עוד ספרים. השם מברך אתכם בכל מכל כל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויגדיל.